אז דיבור המתחיל בבכי יבואו. בבכי יבואו. מה המשך הפסוק? ופתח ענוני מובילם. נכון? בבכי יבואו. מה? בבכי יבואו. איזה יגון קודר עוד ממלא את לב שווה הגולה הבאים אל נחלת עולמים. לכאורה אתה אומר, אני שב אל ארץ ישראל, הכל בסדר, הכל טוב. אומר הרב, זה היגון הקודר שגרם הפסק הגלות, ההפסק של הגלות, בין ההשפעה העליונה האלוהית במילואה ועוז החיים ועוז חיי הלאומיים, ובין ההשפעה הדתית בית ההתרחקות האיומה מכל מעמד יסודי לאורה הנצחית של כללות האומה. מובן? תרגום, המאבק בין הדתיים לבין החילונים. בסדר? זה בעצם היגון הקודר. ומאיפה המאבק הזה נולד? הוא בא מההפסק שגרמה הגלות בין מצד אחד החיבור בין האידאה האלוהית לאידאה הלאומית לבין האידאה הדתית. האידאה הדתית למדנו שהיא נוצרה מן השארית של ההערה האלוהית בכלים מצומצמים, שזה כלי הפרט. ואז יש מאבק בין יהדות המגדירה את עצמה בתור עושר הפרט לבין יהדות הדואגת לעושר הכלל. היהדות הדואגת לעושר הכלל היא הופכת להיות לאומית ולא דתית, כי היא רואה בדתיות איזה מין מעצור של הפרטיות נגד היסוד הלאומי. לעומת זה, הדתיות אומרת, מה זה הלאומיות הזאת? הלאומיות הזאת היא סתירה לתורה ומצוות וחיי קדושה. בסדר? כשמצד האמת אין שום הבדל. למשל, המצוות. מה הן באות לעשות? בשביל מה יש מצוות? אפשר לומר שהמצוות זה כדי לקדש את הפרט. אני מקיים תורה ומצוות, אני קדוש. תראה איזה יופי של חיים, המשפחה מסביב לשולחן השבת, האישה מדליקה נרות, האבא עושה קידוש, תראה איזה חיים טובים, בלי סרטים ובלי אינטרנט. הכל חיים מאושרים, זה היהדות. אומר החילוני, היהדות שלי היא יהדות של התעצמות מדינת ישראל. ההתיישבות, או האומנות, או החיים הפוליטיים השלמים, האור של החיים, ולא ההצטמצמות הפרטית שלך. ולכן גם יש יכולה להיות ביקורת. איך אתה, האדם הדתי, מפריע לחיים הציבוריים שלי? אתה לא רוצה לנסוע בשבת? בבקשה, אל תיסע, רק אל תבלבל לי את המוח. אני רוצה לנסוע בשבת, כי אני רוצה את החיים הכלליים. עכשיו, מה גרם לאי ההבנה הזאת? הגלות. כי מצד האמת, המצוות הם חלק מעבודת הכלל. למשל, מדוע צריך לאכול מזון כשר? מה הסיבה? למה השם ציווה? אני לא שאלתי מדוע אני מקיים, אלא מה הסיבה שבגללה ניתן לי הציווי הזה. כן, כתוב, ואבדיל אתכם מן העמים. זה הסיבה, זה סיבה יותר בשביל לשמור על רוחניות שלנו. אז עכשיו אתה אומר, זה לא הסיבה, כלומר, מה שכתוב בתורה זה לא נכון, אלא מה שהדתיים לימדו אותך זה הנכון, זה מה שאתה אומר. זה על הדרך באוכל כשר. העניין של אוכל כשר, לשמור על האדם ב... כן, זאת אומרת, אתה טוען שכדי לדעת מה התורה אומרת, אני צריך לדעת מה הרב דרש בבית הכנסת, ולא מה שכתוב בתורה. זה מה שאתה אומר. כלומר, אתה שמעת, אתה שמעת, וסיפרו לך, שהכשרות זה בשביל להוסיף רוחניות. לא, לא להוסיף, לשמור על האדם. או לשמור על האדם, לא משנה. מה נעשה שהתורה לא אומרת את זה? התורה אומרת, ואבדיל אתכם מן העמים. כן? כלומר, בפרשה שבה היא אומרת לנו מה לאכול ומה לא לאכול, היא אומרת, כדי להבדיל אתכם מן העמים. אז אני מאמין שכשהתורה אומרת משהו, היא מתכוונת לזה.
לפי העיקרון שקיבלתי מרבותיי, שכדי לדעת מה התורה אומרת, אני צריך לקרוא בתורה. עכשיו, מה? התורה שבעל פה תזכור דבר אחד, זה על בסיס התורה שבכתב. בדיוק כמו שלמדנו לגבי תורת החסידות. החסידות בנויה על יסוד של יהדות. אם אתה שוכח את זה, אז אתה מגיע למיסטיקה, לדתיות, לכל מיני דברים פרטיים, למין ספיריטואליות דתית. השאלה היא, מה תורת משה אומרת? תורת משה אומרת, האידאה האלוהית חלה באידאה הלאומית. מתוך כך יש לזה גם השלכות לגבי שמירה על הרוחניות של האדם, על הבריאות הנפשית וכל מיני דברים כאלה. אבל צריך להבין מאיפה זה מתחיל. כשהקדוש ברוך הוא בוחר באברהם, הוא אומר ועשך לדת גדולה ונברכו בך כל דתות העולם, נכון? כן, סליחה, התבלבלתי בפסוק, אבל השתכנעתי ממך. כתוב ועשך לגוי גדול. מה זה גוי? זאת ישות פוליטית. הישות הפוליטית הזאת יש לה תוכנית עבודה, ונברחו בך כל משפחות האדמה. בתוך כל זה, יש גם הנהגות פרטיות. בסדר? לכן, יש במדינת ישראל, עכשיו, לכן אני רוצה להסביר. המצוות איבדו את טעמן הלאומי, והפכו להיות מעשים דתיים. המהפכה הזאת, היא זו שגורמת בבוא הזמן של ההתחדשות הלאומית, למאבק בין ציונים חילונים לבין דתיים חרדים. מובן? אתה איתי? כן, בסדר. מה? אם תשאל את היהודי הקוסמופוליטי במדינת ישראל, מדוע הוא לא נלחם נגד זה שהשפה הרשמית של המדינה זה עברית? מדוע הוא לא נלחם נגד זה שיום השביתה מעסקים זה השבת? הרי בכל העולם הנאור שופטים ביום ראשון. ואתה נבדל מהעולם הנאור. בכל העולם הנאור קוראים משמאל לימין, בגלל האלפבית המצחיקה שלך צריך לקרוא מימין לשמאל. למה? מה יענה לך על זה? שמאלני קיצוני. מה הוא יענה על זה? מה הוא יגיד? אני אגיד לך מה הוא יענה. הוא אומר, זה בכלל לא דתיות. השבת זה היום שביתה של עם ישראל. והעברית זאת השפה הלאומית שלנו. מה זה קשור לדתיים בכלל? בסדר? עכשיו, מצד האמת, כל המצוות כולן הן בעלות טעם לאומי מלכתחילה וטעם דתי באופן נלווה. אבל שכחנו את זה. איך בתנית יש טעם לאומי? מה, איך? בתנית. טלית וציצית, טעם לאומי, ברור. אם אתה אומה מיוחדת, יש לך בגד מיוחד. פשוט מאוד. זה דבר פשוט. ולכן כתוב שלעתיד לבוא, יוחזו העמים בכנף איש יהודי. למור נלכה עמכם, כי שמענו אלוהים עמכם. זאת אומרת שזה נוגע לאוניברסלי. זה, על ההבדל, על זה להראות את ההבדל בין ישראל לעמים. אז זה לא קשור ל... אז כמובן שכשאני לובש ציצית, זה עושה לי טוב גם כן מבחינה רוחנית. הרמב״ם כותב שאדם שיש לו תפילין בראשו, יש לו יראת שמיים. נכון? מה כתוב בתורה למה מניחים תפילין? זכר ליציאת מצרים. נכון? כלומר, יציאת מצרים זה, מה, זה אקט של לידה לאומית. בסדר? אז אם באמת היו, לא היו שוכחים את היסוד הלאומי שבכל המצוות, מעולם לא היה נוצר המאבק בין דתיים לחילונים. בסדר? עכשיו, יש למשל חוק במדינת ישראל מאוד מעניין, חוק החזיר. כן? יש חוק החזיר, עם הגבלות, לא משנה מה, אבל יש חוק כזה. אין חוק השפן. למה? הרי אסור לאכול שפן בדיוק כמו שאסור לאכול חזיר. אז מה יסבירו לך? למה החזיר כן עובר את החוק של הכנסת, את ההסכמה של הכנסת, והשפן לא. מסיבות היסטוריות, כיוון שכולם קראו בספר החשמונאים, שהיוונים גזרו שיהודים יאכלו חזיר, אז זה נחרט בתוך הזיכרון הלאומי. מעשה, בעבדך הנאמן, אני, שנסעתי פעם
בעוונותיי, הייתי צריך לחפר על משהו, נסעתי במטוס של חברת לופטהנזה לפרנקפורט. והודיעו מתל אביב לפרנקפורט. אז הודיעו ברמקול, אמרו, בטיסה הזאת אנחנו לא מגישים חזיר. כלומר, זה מין כבוד, למה יהודי? לא נגיש חזיר, לא שזה קשר, אבל חזיר לא. כן, זאת אומרת שיש מצוות שהן בדיוק על הגבול של הזיכרון הלאומי של הערך של המצוות האלה. ויש מצוות שנשכחו, בסדר? כן. מרגיש לי שאם מסתכלים במצוות רק בטעם לאומי, זה טיפה משטיח אותן? איפה הערך הגבוה, המסגר, איפה כן, אתה צודק, אתה צודק. אם אני מסתכל על המצוות רק באופן לאומי, לכאורה זה משטח, נכון? אלא אם כן אני יודע שהלאום הוא מקום הנחיתה של השכינה. כן? השכינה בישראל שורה במה? באומה, נכון? אם אני זוכר את זה, אין בעיה. אם אני שוכח את זה, יש בעיה. וזכרת את השם אלוהיך כי הוא נותן לך כוח לעשות מצוות. לא, נותן לך כוח לעשות חיל. מה זה החיל? צונחה ירביון, בקרחה וצונחה ירביון, וכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה. כסף וזהב, פרים ופרות, עיזים ועיזות, זה הברכה של השם. וזכרת את השם אלוהיך. על יסוד זה. כן. מצוות דאורייתא ודרבנן. כל מצווה יש לה טעם לאומי, והראיה שעל כל מצווה אנחנו אומרים אשר קידשה נו במצוותיו, לא קידשה ני. קידשה נו, אז זה מהאומה. אבל איפה ראינו שבאמת שקיים את המצוות ללאום, חוץ מהרב קוק ש... התנך, יש ספר שכדאי לקרוא. לא, בתנך, איפה בתנך אבל כתוב שהמצווה היא לאומית, לא שיש ערך ללאומיות. זה כתוב במעמד הר סיני. אנוכי השם אלוהי. חה. מי זה חה? זה עם ישראל. אז יש עם. אשר רוציתי חה מארץ מצרים. נכון? אז יש לאום. אני אמר שהמצווה היא לאום. זה מה שכתוב. אשר קידשנו במצוותיו. כלומר, אנוכי השם אלוהיך, ואומרים חז"ל, קיבלתם אלוהותי, קבלו מצוותיי. כן, אבל מצוות, אבל זה לא לאום, מצוות זה בשביל להיות קדוש, זה לא בשביל להיות... בשביל שמי יתקדש, הלאום או הפרט? העם. כתוב, כי עם קדוש אתה לשם אלוהיך, נכון? ובך בחר השם. ועל זה נאמר, לא תבשל גדי בחלב אמו, על זה. יפה, אז כי עם קדוש, אבל לא כי העם הוא לאום, כי העם קדוש. עם זה לאום, לא הבנתי את הבעיה. כן, אבל גם נגיד שהעם זה לאום, אבל המצווה היא לא לאום. אני יכול שיהיה לי... המצווה היא לא לאום, מצווה זה דבר השם אלא לאום, כן. נכון, מצווה היא דבר השם, אבל היא עצמה, המצווה לא חייבת לייצג את הלאומיות. כי המצווה של האדם הלאומי, אבל היא לא מייצגת לאומיות. פה הרב טוען שהמצווה היא... אם המצווה לא הייתה לאומית, היא לא הייתה ניתנת ללאום, הייתה ניתנת לפרט. למשל, הנצרות לא חושבת שמצוותיה נוגעות ללאום, נכון? נוצרי יכול להיות נוצרי בין איזה אומה שלא תהיה. אנחנו אומרים לא, אשר בחר בנו מכל העמים, ומתוך כך ונתן לנו תורתו. האם אנחנו בעד כפייה דתית? שאלה למה אתה קורא כפייה דתית? אם אתה אומר שזה, נגיד, החוק של עם ישראל זה התורה, כן, נו אז מה? שברגע שיש תודעה לאומית, יש מקום לכפייה הזאת. זה בדיוק מה שאמרה המשפטנית רות גביזון, שהייתה חילונית מוחלטת. היא אמרה, בתור החברה הישראלית, חייבת להיות פרהסיה ששומרת על איזשהו אופי יהודי. כרה, היא לא יודעת בדיוק איך להגדיר את זה, אבל זה מה שהיא אמרה. בסדר? כן. סליחה שאני ממשיך. אם אמרת שאפשר לקבל שיש מצוות ושהם ניתנו או יכולות להינתן רק ללאום, אבל פה הרב אומר משהו אחר, אני רוצה לדייק, שהמצווה היא עצמה דבר לאומי. איפה ראינו ביטוי לזה? א', אני סולח לך. תודה. אין בעל מה. ב', תלמד את המצוות ותראה. יש מצוות שהציל שהם הרבה יותר נשמע לאומי, כמו בהקהל. יש דברים שאתה אומר, מה הקשר בזה לאומי? תגיד לי איזה. לא, הקשרות נגיד.
כשרות. התורה אומרת על הכשרות, שזה כדי להבדיל אותנו מן העמים. כי אם אני צריך לאכול כשר, אני לא יכול לאכול עם החבר הגוי שלי. אז אני אבדיל את עצמי בדרכים אחרות, מה? דווקא עכשיו נהיה לי... גדולה לגימה שמקרבת הלבבות. שילוח הקן. שילוח הקן? מה אומרת התורה? למה צריך לעשות שילוח הקן? למען. לא, זה לא מה שהתורה אומרת. מה התורה אומרת? כן? למען ייטב לך, וארכת הימים. נכון? ועל מה זה נאמר? ניטב לך הימים? על האדמה. בסדר? שלא לדבר שלפי הקבלה בכלל. כל הנושא של שילוח הקן, זה כדי לצאת מהגלות. נכון? עד כמה שאני זוכר. את הבנים תיקח לך, תראה מה שהתיקון הזוהר אומר על זה. כן? מה? אז אני עוד לא ראיתי בינתיים מצווה שהיא לא בעלת אופי לאומי. בסדר? תמצאו לי, אני אשמח. טוב, מה? זה אומר שמישהו יש לו אינטרס, כאילו הוא אומר שישראל כאילו תהיה שונה בכל העמים, כאילו אדם יהודי, אז זה לא עמים, בטוח יש... זה גם חלק מזהות לאומית. מה, היהודי הקוסמופוליטי, הוא אין יותר יהודי ממנו. כי הוא רוצה לתקן את העולם כולו, רק הוא לא יודע איך עושים את זה. אבל בזה הוא תלמיד נאמן של אברהם אבינו, לא? אבל הוא אומר שאנחנו צריכים להיות כמו שם, תבין? להשוות... אבל תראה, היהודים הם בדיוק כמו כולם, אבל הם קצת יותר כמו כולם מאשר כולם. כלומר, הרעיון הזה שצריך להיות כמו כולם, זה רעיון יהודי מובהק. כלומר, הטענה, אין דבר כזה עם ישראל, אין דבר כזה יהודי, זאת טענה יהודית מובהקת. בסדר? מה? למשל, ראיתם, יש ספר של שלמה זנד, כיצד ומתי הומצא העם היהודי. כן? יש יהודי שאומר, אין דבר כזה עם ישראל, ויש לו ראיות, יש לו הוכחות. כי הרי במשך הדורות היו המון גרים, סימן שאין עם ישראל. עד כמה שהבנתי, גר זה מישהו שמצטרף למשהו, אז יש כנראה משהו שקיים. כן? אבל הספר שלו הפך להיות רב מחר בכל אירופה. כי מצאו סוף סוף יהודי אנטישמי, אז אומרים, טוב, אז צריך לקנות את הספר. אבל זה אנחנו רואים לאורך כל הדורות. הסירוב להיות ישראל הוא מובהק באומה הישראלית, יותר מאשר בכל אומה אחרת. אין לך איטלקי שאומר, הגיע הזמן לבטל את איטליה. לא קיים. בסדר? אז כנראה... מה ההסבר לזה? ההסבר לזה הוא שישראל מצד האמת זה לא אומה, זאת איזושהי ישות מטאפיזית, מה שהמדרש מכנה חיה העומדת באמצע הרקיע, המתהלכת על הארץ בצורה של עם. כלומר, אנחנו, כשאנחנו מתהלכים בעולם הזה, משחקים אותה שאנחנו אומה. אבל מצד השורש הפנימי, זה לא העניין. איך זה נובע? מה? מה שאמרת. במדרש כונן. כן. אם כלל המצוות הן לאומיות ללאום היהודי, למה צריך מצוות שהגויים מקיימים? הגויים, כשהם מקיימים את המצוות, זה בתור פרט. כן, הם מושפעים מאיתנו באופן פרטי. זה מאוד משפיע עליהם. טוב. אפשר לקרוא שוב? או שלא תיתנו לי. מה? זאת אומרת, איזה עמוד? אמרנו את זה כבר בתחילת השיעור. לא היית? למה? איפה היית? טוב, בסדר, לא נורא. תביא לי פתק אחר כך. עמוד קט"ז. כן. בבכי יבואו, איזה יגון קודר, עוד ממלא את לב שווה הגולה, הבאים אל נחלת עולמים. זה היגון הקודר. עכשיו, בואו נראה מאיפה בא היגון הזה. שגרם הפסק הגלות בין מצד אחד ההשפעה העליונה האלוהית במילואה ועוז חייה הלאומיים, שזה החיבור בין האידאה האלוהית לאידאה הלאומית, ובין ההשפעה הדתית. כן, הרב אומר דברים ברורים לחלוטין. הדתיות, ההשפעה הדתית, היא מפסיקה מהיסוד הלאומי, היא גורמת להפסק. בעת ההתרחקות האיומה מכל מעמד יסודי לאורה הנצחית של כללות האומה. הפכנו להיות פרטיים, ואז הפרט והכלל מתנגשים זה בזה. בהסתדרות הציונית באו שני סוגי יהודים. היו יהודים שבאו מבית המדרש ונהיו ציונים.
בבחינתם זה היה הרגשה שהם קצת בוגדים במקור. כן, הם יוצאים מבית המדרש, הולכים להתעסק בפוליטיקה. והיו שמה חילונים שלפני כן היו שייכים לדור הראשון של ההשכלה שהתבולל. והם רצו לא להתבולל, ואז הגיעו להסתדרות הציונית. בשבילם זה היה חזרה בתשובה. כך שבאותה הסתדרות היו שני סוגי אנשים שלא הבינו אחד את השני. האחד חשב שהוא יוצא החוצה, השני חשב שהוא נכנס פנימה. אבל מיד, אומר הרב, זה היגון הקודר. אבל אם אתה תלמד אורות, יסתלקו הכדרויות האלה. מה שאומר, אבל מיד שזה ניצוץ של גאולה מתחיל ברוח. כיוון שהאורה של האידאה האלוהית הלאומית, הנתבעת בחוזקה אפילו מהטבע הפרטי של הנשמה הישראלית, פוגשת את התגלותה על ידי כל הזרמים הדתיים והלאומיים וכל סעיפיהם ממקורם האלוהי. כלומר, כשנעשית סינתזה בין הערכים השונים המתהלכים בחברה הישראלית, במעמד כזה שיש לו בסיס לתקוות דורדורים, כן, שאתה רואה שזה יקה שורש, מיד השירה החדשה מתנוצצת, וצליל הד הקול של ובדויי השם ישובון ובאו ציון ברינה, בשמחת עולם על ראשם, ששון ישראל ישיגו ונשאו יגון עליך, יתחיל להישמע. בסדר? זה ההתרגשות של התקווה ביום העצמאות, כן? כולי. וכשיתמלא הרעיון. אז אומר הרב, פשוט, תתרומם מעל השטח, ותראה מה קורה. ברגע שאתה רואה מה קורה, אז כל היגון הקודר הזה נעלם. עד כאן ברור? טוב. וכשיתמלא הרעיון, מההשפעה המאוחדת התמימה של אלה האידאות, והתיישב במנוחתו לבוא לכלל חשבון ברור וצלול, אז יתגלה אורה על כל הליכות החיים של דת משה ויהודית, על כל מצוות, שבתורה ופרטן ודקדוקי שמירתן בכבוד וכוונה רצויה. כלומר, כשאתה תעלה למדרגה הזאת, ממילא יתברר שכל פרטי ההלכה, מצוות דאורייתא ומצוות דרבנן והכל, כל דקדוקי מנהגים, כל זה הם כלים לאורה הגדולה שהיא מקיפה את האידאה האלוהית, הלאומית והדתית כאחד. בסדר? זה מה שכתוב בגמרא במסכת מגילה, שרבה ורבי זרה עשו סעודת פורים. נכון? רבה ורבי זרה עשו סעודת פורים. ורבה במהלך הסעודה שחט את רבי זרה. כך כתוב. וזה לא נעים, אבל אחר כך התעורר רבה והוא ראה את רבי זרה שחוט, התפלל עליו והחיה אותו. שנה הבאה, רבה עוד פעם פונה לרבי זרה, הוא אומר, בוא נעשה סעודת פורים ביחד, כלומר, אני רוצה לשחוט אותך עוד פעם בעצם. ואז רבי זרה אומר לו, לאו בכל שעתה התרחיש ניסה, לא תמיד נעשים ניסים, לא רצה. עכשיו, מה ההגדה הזאת אומרת? צריך להבין את זה לעומק. רבה, בארמית, מה זה? גדול. זרע, קטן. זאת אומרת, הגודל לא סובל את הקטנות. האמירה הכללית שוחטת את הפרטיות. הציונות החילונית שוחטת את הדתיות. רבה שוחטת רבי זרע. עכשיו, זה בסדר או זה לא בסדר? תלוי, בשחרות אתה פטור ממצוות. יש שחרות של הגאולה. אבל כשאתה מתפקח, אתה מבין שאותם הדברים הקטנים, הפרטיים, שאתה דוחה, צריך להחיות אותם ולתת להם אור כללי. מי אחראי על החייאת הפרטיות? רבה. זה שבא עם הגודל. מכאן אתה למד שיש שני סוגי גדלות. יש מי שגדול, ואז הוא מתנגד לקוטן. ויש מי שגדול מאוד, ואז הוא מחיה את הקוטן. בסדר? מה? כל הפרטים? זה בדיוק כמו שלמשל אם אתה כותב כתובת באינטרנט, במייל, ואתה החסרת נקודה, זה לא יעבור. אתה איתי? בסדר. עיין משנה בכתובות. מה? נכון. יפה.
אגב, כשעשו את הדגל של המדינה, מאיפה לקחו אותו? מהטלית, כן. מהטלית, זה וולפסון החליט. כן. כן. אז מה שאומר, כשהתמלא הרעיון בהשפעה המאוחדת, התמימה של אלה האידאות, והתיישב עם מנוחתו לבוא לכלל חשבון ברור וצלול, אז יתגלה אורה על כל הליכות החיים של דת משה ויהודית, על כל המצוות שבתורה, ופרטיהן ודקדוקי שמירתן בכבוד וכוונה רצויה. בייחוד, באותן המצוות שאינן עומדות ביחס ישר עם המוסר האנושי הכללי הגלוי. כן? כלומר, מצוות של מוסריות, תהיה בן אדם, צדקה, דאגה ליתום ולאלמנה, כל אחד מבין. אבל ברגע שאתה מדבר על מצוות שהן לכאורה פולחניות, ואתה לא מבין בכלל למה צריך לדגדג בזה. כן? אז אומר הרב, ככל שהאורה תגדל יותר, יתברר יותר זה. למשל, הנחת תפילין. פעם היית אומר ליהודי, יהודי עליך להניח תפילין. היה אומר, מה יצא לי מזה? תשובה, תקבל עולם הבא. או עולם הבא בשביל הנחת תפילין, וואלה, זה כדאי, אני מניח. היום, אתה אומר מישהו, לך תניח תפילין, הוא אומר, תגיד לי, זה פותר את בעיית הרב בעולם או לא? אם זה לא פותר את בעיית הרב בעולם, אני לא רוצה להניח. הוא צודק או לא? כי באמת זה נכון, הנחת תפילין זה פותר את בעיית הרב בעולם, רק צריך להבין למה, איך זה עובד. ברור, פשוט מאוד. למה יש רב בעולם? זה לא נשמע לי רציונלי. לא, אני כמה, יש רב בעולם, היה אפשר להגביע שאין מספיק מה לאכול, נכון? אבל זה לא נכון, יש מספיק. אז למה המזון לא מחולק לכל העולם כולו? הרי יש מספיק נתונים היום בעולם כדי לפתור את כל בעיית הרב. אבל המשאבים מופנים למה? לביטחון, למלחמה. כלומר, המין האנושי עסוק כל היום בלהכין את השמדת בני מינו. כן? בזה עוסקים. כל התקציבים הגדולים בעולם הולכים לזה. עכשיו, מאיפה זה בא? קוראים לזה יצר הרע, נכון? ויש באדם יצר הרע, זה מסביר מדוע הוא רוצה לעסוק במלחמה. אבל נשאלת השאלה, הרי יש באדם עוד יצר, נכון? יצר הטוב. יצר הטוב זה אומר צריך לתת מזון לכולם. אז למה יצר הרע גובר? כי השיח של היצר הרע יותר אמין. הרי מה אומר היצר הרע? אתה לא בן חורין. יש כוחות ששולטים עליך. מה שאין כן, היצר הטוב, הוא משלם בצ'קים דחויים. בסוף יהיה טוב. לא מאמין לך. עכשיו אני רואה, יצר הרע משלם במזומן. והוא בא בטענה שאני לא בן חורין, שאני משועבד ליצרים, לקוחות וכו'. עכשיו, מה יכול לפרוך את טענתו של היצר הרע? הוכחה שהאדם בן חורין. אם תביא הוכחה שהאדם בן חורין, יצר הטוב יגבר. מניין שהחירות זה לא בלוף? יציאת מצרים. הייתה הראיה שאפשר להתגבר על הדטרמיניזם הטבעי והפוליטי ולצאת ממצרים, להיות בן חורין. אז ככל שתודעת יציאת מצרים תתגבר, אז החירות תגבר. ואז היצר הטוב יגבר, ואז תיפטר בעיית הרעב בעולם. איך אני משמר את זיכרון יציאת מצרים? הנחת תפילין. נכון? זה זכר ליציאת מצרים. לכן, אם אני מניח תפילין, אני ערב לכך שבסוף לא יהיה רעב בעולם. בסדר? אז עכשיו תשאל, אז למה יש רעב בעולם? כי לא מניחים תפילין. בסדר, אז צדקת. מה? אבל הוכח... לא, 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 לא. ביציאת מצרים, מלבד שהקדוש ברוך הוא גאל אותם, היה עוד מישהו שם שגאל אותם. לא, פרעו גאל. הוא אמר, צאו מתוך עמי. הרי כל הסיפור של העשר מכות, זאת השקעה אדירה, בשביל שהאיש הזה שיושב על הכיסא, יגיד כן. מה אכפת לו לקדוש ברוך הוא, שפרעו יגיד מה שהוא רוצה, הוא מוציא את ישראל ממצרים. אתה רואה שזה לא עובד ככה. שנה שלמה, לפי חלק מהמדרשים, הושקעה בניסים מתמידים, כדי שפרעו יגיד אני מסכים. עכשיו, פרעו בעיקרון לא יכול להסכים. מדוע? בגלל שבתור ראש האומה המצרית, שהיא הגדולה שבתרבויות בעולם,
אז יש לו אחריות על גורל האנושות. וכל מצרים כולה בנויה על בסיס כלכלי של העבדים. כשאתה אומר לו, תשחרר את העבדים, אתה אומר לו, אתה צריך להסכים למפולת כלכלית וממילא פוליטית של, של מצרים, ולהסכים שאותם העבדים שהם היום הבסיס הכלכלי שלך, יקימו מדינה על הגבול שלך שתתחרה בך. תחשוב לרגע אחד, אם אתה פרעו, מה אתה עושה? אני יכול להגיד רק אבל אם יהודים עבריים יצאו וכל השאר יישארו, כי זה עם סגולה ויהיה צדיק כזה שם. כן, שהם הרוב. הם רוב העבדים במצרים, נכון? ובני ישראל פרעו וישרצו, וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. זאת אומרת שההיגיון הפוליטי מונע את האפשרות של יציאת מצרים. ואף על פי כן, פרעו אמר כן. באיזשהו מקום פרעו גאל את עצמו, לכן הוא אומר, וברכתם גם אותי. בסדר? אבל אז הוא גם מכניס את עצמו למעגל, כי אומנם הוא עושה משבר כלכלי עכשיו, אבל בזכות... כן, אבל הוא הגיע להכרה כזאת. הוא הגיע להכרה כזאת שאפשר לצאת מן הדטרמיניזם הפוליטי. וזה מה שמוכיח שהחירות זה לא בלוף. בסדר? טוב, זו שאלה בכלל, קריאת ים סוף, למה הוא רודף אחריהם וכו'. כן, תעיין בשיעורים שלי על זה. מה, אני צריך כל דבר לעשות פעמיים? הלאה. יש אנשים, זה יש אנשים שכל דבר, כל דבר, צריך להגיד פעמיים. צריך להגיד פעמיים. הלאה. איפה היינו? אז מה שאומר, על כל המצוות שבתורה, ופרטן וקדושת שמירתן בכבוד וכוונה רצויה, בייחוד אותן המצוות שאינן עומדות ביחס ישר עם המוסר האנושי הכללי והגלוי. כן, החוקים, כל מיני מצוות שאתה שואל את עצמך בשביל מה? שההשלמה האוניברסלית לא תבקש את תפקידן. בשביל מה? מה, כדי לתקן את העולם צריך לשים את הקופסאות האלה? על הראש ועל הזרוע? כן, ההשלמה האוניברסלית לא תובעת את תפקידן. אבל אם אתה תתרומם, אתה תבין איך. ולפעמים גם נדמה שתדחה אותן כשלא יתגלה מאורן. יותר מזה, ההנחת תפילין שלכם זה גורם לדחייה. כן? יש אנשים שרצו לאסור דוכני תפילין במדינת ישראל. כן? כי זה נגד המוסר האוניברסלי. זה אפילו עוצר את הדם. כן? זה לא בריא. במצוות הללו השמעיות, דווקא אותן שהן לא השכליות אלא השמעיות, יגלה ויעיר האור האלוהי, שהוא באמת כללי ונערג מכל נפש חיה, מכל נפש יפה. הגנוז בתוכן, בתוכן, בתוכיות הרוחנית, המגמתית של התו הלאומי המיוחד לאומתנו בצביונה, לאחר שהאורגן הרוחני כולו, אורגן הכוונה המארג, האורגניזם, עם הרגשותיו הנפשיות והגופניות, מתקשרים עם ההשפעה הכללית הזאת, הדעת מתחוללת יפה, לדעת שכל יחיד ויחיד מצטרף הוא אל הכלל כולו, וכל עובדה ועובדה יחידית של היחיד מצטרפת היא להכליל את כלל דרך החיים שלו ואת קביעות אופיו. עד כאן ברור? כלומר, אתה קושר בין הפרט לבין הכלל. יש השקפות עולם אינדיבידואליסטיות ויש השקפות עולם קולקטיביסטיות. והן בדרך כלל מנוגדות זו לזו. כלומר, אנשי הכלל אומרים לאנשי הפרט אתם אגואיסטים, אנשי הפרט אומרים לאנשי הכלל אתם משוגעים פשיסטים. אלה צודקים ואלה צודקים. כי ביהדות יש כלל שהוא צריך לפרט ופרט שהוא צריך לכלל. כלומר, הפרט מוצא את האושר שלו בהתחברותו אל הכלל, והכלל הוא כלל אמיתי כשהוא יורד עד הפרט. אז זה מה שאומר כאן הרב. אז, מתגברת אז ההכרה הפשוטה והברורה, שכל מה שהצירוף הזה מביא אליו הוא חתום ומסומן בחותם אלוהי מלא. כן? בניגוד למה שאתה אמרת לפני כן, שהיסוד הלאומי לבדו מנותק ממקורו, הוא מייבש ונמצא, הוא משותח, ונמצא האור האלוהי חוזר, הוא מאיר על כל יחיד ויחיד בכל עובדה פרטית שלו. כלומר, אני עושה מעשה פרטי מתוך כוונה כללית. והמצוות כולן וכל פרטי דת משה ויהודית ודקדוקיהן, מה זה יהודית? עיין, מסכת כתובות. שמה יש הסבר? אחרי שבמשנה שם, אחרי, עוברת על דת משה, עוברת על דת יהודית, יש שם מקומים.
אחרי שהם נעלמים בהמון כלליותם באוצרה הרוחני של כנסת ישראל. מה זה הסיפור הזה? הפרט נבלע בכלל וחוזר ומתחיה. כן, זה הרעיון הזה מקורו בתורת הקבלה, כן, שהעולמות התחתונים עולים אל שורשם ואחר כך הם שוב מאירים למטה. שווים הם ומאירים באור אלוהי גלוי בנשמתו של כל יחיד ויחיד בישראל. למשל, יש מצוות קריאת שמה. היחיד אומר שמה ישראל. למי הוא אומר את זה? מי הוא אותו ישראל שאליו הוא פונה ואומר שמה? על עצמו, אז צריך להגיד אשמה. כל האומה. אל האומה. האומה לא מקשיבה לו. הוא עכשיו בתוך הבית שלו, או בתוך בית הכנסת, אומר שמה ישראל. מה? הוא בשביל בתוך האומה. או, נגיד את זה אחרת. הוא אומר את זה למה שחכמי הקבלה מכנים ישראל סבא, שזה שורש האומה. כלומר, הוא אומר שמה ישראל. הוא אומר אל שורשו, השם אלוהינו השם אחד. כלומר, כשם שאין בליבך אלא אחד, כך אין בליבי אלא אחד. במילים אחרות, אני עוד לא במדרגה של אותו ישראל, אבל אני עתיד להיות שם. שם. לא, אני עתיד להיות במדרגה שכבר מתגלה בכללות ישראל. כלומר, בכלל יש כבר קדושה, אני כפרט לא קדוש. לכן, אומרת התורה, קדושים תהיו, לא קדושים אתם. מצד שני, אומרת, כי עם קדוש אתה. כלומר, מצד הכלל אתה כבר קדוש, מצד הפרט זה ייעוד. בסדר? בניגוד ללייבוביץ', שאמר שאין דבר כזה קדושה ישראלית. רק קדושים תהיו, כיעד. הוא לא שם לב שיש פסוק בדברים שאומר, כי עם קדוש אתה. יש הבחנה בין הפרט לכלל. לייבוביץ' אמר ששלושה אמרו אותו דבר. קורח, רבי יהודה הלוי והרב קוק. הם אמרו, כל העדה כולם קדושים. רק הוא לא שם לב. שהרב קוק לא אמר את זה. הרב קוק אמר כל העדה כולה קדושה, מצד הכלל. והפרט יהיה קדוש. אז אם כל הפרטים עדיין לא קדושים, זאת אומרת, איפה בדיוק הקיום של האומה שהיא קדושה? בכלל. אבל הכלל הוא אוסף של כל הפרטים. אוי! אתה מאמין מה שאמרת עכשיו? נו, באמת. הכלל הוא לא אוסף של כל הפרטים, אתה יודע שלא. נו. זה כמו להגיד שהפרה היא סך כל העגלים שיונקים ממנה. לא, לא. בהלך נפש מבהיק, מתגלים הם בתוך העשייה הרגילה, המזון המבריא התדירי לכנסת ישראל, שתמיד חשו טובי האומה את פנימיות ערך ההזנה הגנוז והתמיר שבו. מעניין, על מה הוא מדבר? המצוות הם המזון של כללות האומה. ליחדה, שמה דקודשה בריחו ושכינתה, על ידי ההוא תמיר ונעלם בשם כל ישראל. מאיפה המשפט הזה לקוח? בהקדמה למצוות, נכון? לפני שהמקובלים קיימים מצווה, הם אומרים את המשפט הזה לשם ייחוד, ובנוסח האשכנזי זה מה שלפנינו כאן, ליחדה שמה דקודשה בריחו ושכינתה, על ידי ההוא תמיר ונעלם בשם כל ישראל. בואו ננסה להבין מה הוא אומר כאן. מה זה שמה דקודשה בריחו? מי זה קודשה בריחו? מה? מה פתאום? אל תמציאו דברים. לא, קודשה בריחו, הכוונה למגמה האלוהית המתגלה בכללות ההוויה. זה המושג קודשה בריחו. מה זה שכינתה? אין סוף, אתה מתכוון. כן. מה היינו את השכינה, אם כך? לא, מה זה, לא אמרת לי מה זה השכינה. זה גם, ההתגלות האלוקית במציאות. לא. לא. הסברנו מה זה קודשה בריחו. תנו לי להסביר מה זה שכינתה, ואז נוכל להתקדם. שכינתה, המגמה האלוהית המתגלה באומה הישראלית. אז זה לא אותו דבר. למשל, יש אנשים בעולם שיש להם חוש אלוהי, ויש להם ביקורת נגד מדינת ישראל. אז יש אצלם ניגוד בין קודשה בריחו לשכינתה. או אנחנו לא רואים תמיד את הקשר שיש בין המגמות הכלליות של המציאות לבין המגמה הפרטית באומה. אז כשאני מקיים מצווה, אני מחבר בין שתי המגמות האלה. כשאני מקיים מצווה זה ליחדה שמה דקודשה בריחו ושכינתה. איך? על ידי האחדות הגנוזה, כן? על ידי ההוא תמיר ונעלם בשם כל ישראל.
אז זה מה שאומר כאן הרב, שהיו יחידי סגולה שתמיד הבינו את זה. כן, זאת אומרת, בהלך נפש מבהיק, מתגלים הם בתוך העשייה הרגילה, המזון המבריא התדירי לכנסת ישראל, שתמיד חשו טובי האומה, כלומר, כמה יחידי סגולה, את פנימיות ערך ההזנה הגנוז והתמיר שבו, ליחדה שמה דיקות שבריחו ושכינתי על ידי הוא תמיר ונעלה בשם כל ישראל. מה? בעצם מה שאומר הרב, שתהליכי הגאולה, עניינם להפוך את המשפט הזה ששייך לכמה יחידי סגולה, להיות ההבנה של כל הכלל כולו. כן. בעצם קודש שבריחו זה התחושה האלוהית שמתגלה בעולם, אבל בפועל היא לא מתגלה אלא למעט מעט יחידים. לא, מה שמתגלה רק למעטים, זה החיבור בין קודש שבריחו לשכינתי. אז למי זה? קודש שבריחו יש הרבה בעולם שמבינים את זה. זה לא בריחו, זה לא הוא, זה לא משהו יותר עליון כזה? זה יותר עליון, זה יותר כללי. נו, אז מה? מה, מי אין אותם הרבה שמבינים את זה? כל האנשים שיש להם דביקות אלוהית בעולם, יש לנו הרבה כאלה. לא חיפשת אותם, אבל אם תחפש, תמצא. אז מה? שמכיר בלוקות פשוט. כן. שמכיר בלוקות בעולם, שמכיר בלוקות בעולם. נכון, יש הרבה אנשים כאלה, הוא לא יודע את זה, אבל אתה יודע. כן, נו, ו? מה? אני מקווה שאני... לא, מה אתה רוצה? לא, אני... מה? אלה הדתיים? אלה שיש... לא, תסתכל רגע אחד, אני מבין שצריך להסביר את הכל פה. נא להסתכל בבקשה בעמוד... רק רגע. רגע, רגע, אתה מוכן לתת לי להגיד איפה הוא יסתכל? רק רגע, רק רגע. זה יגיע, זה יגיע, רגע, רגע, בלי להלחיץ אותי. בעמוד קוף ממאלף. עמוד קוף ממאלף. פסקת ת. זיווג השלים דכנסת ישראל בקודש הבריחו. היינו, השתוות הרצון שמתגלה באומה בכללה ביסוד נשמתה. זה שכינתה, או כנסת ישראל, עם התגלות הנטייה האלוהית ביסוד ההוויה בכללה. אוקיי, אבל למי יש את זה? זה לא נגיש. מי אמר זה לא נגיש? מה, אין בעלי נשמה בעולם? מידני עליי שמיים וארץ, אומר תנא דביליהו. נכון? בין איש בין אישה, בין ישראל בין נוכרי. שורה עליו רוח הקודש, לפי המעשה שהוא עושה. נכון? אז יש דבר כזה. כן. הנודע ביהודה התנגד לה לשם ייחוד, נכון? צדק? מה, כל אחד מבין מה שזה נאמר, מה שנאמר פה, תראה איזה קשיים יש לי פה להעביר את זה. אתה רוצה שזה יהפוך להיות מטבע עובר לסוחר, לכל אחד, ישתמש בזה ככה, כמו כמה? הרב, מה שהרב מלמד, אולי אני סתם קושר, לא נכון, שזה יכול להיות. מה שהרב מלמד על שיש הבדל בין קדושה לבין קדוש לבין... נו. זה לא קודש ברכו ושכינתה? לא יודע. אתה יודע, אתה רוצה לדעת למה זה מקביל? לא אכפת לי מה זה מקביל. כן. למה זה מזון בשביל כנסת ישראל? כן, זה מזון של כנסת ישראל, כיוון שזה מעלה את ערכה הפרטי לערך כללי. קודשה בריחו. וזה מזון? כן, המצוות הן מזינות. המצוות הן הקושרות בין כל המדרגות האלה, בין ההוא תמיר ונעלם, שזה האחדות הגנוזה, לבין קודשה בריחו ושכינתי. וזה נותן כוח. כן, אבל זה אם אתה מבין איך. לא רק אם אתה מאמין בזה כאמונה עיוורת. צריך להבין למה זה ככה. כן? איך המצוות עושות את זה. אז למה בגמרא כתוב שהשם נענה למשה שתהיה שכינה רק בישראל? מה זה קשור לשאלה? לא, אמרת שכינה זה רק בישראל. נכון. לא, זה לא מה שמבקשים. כן, אבל אתה אומר שזה התוכן של הלשם ייחוד. לא, אמרת ששכינה היא רק בישראל. כן, נו, אז מה? למה משה מבקש שהיא... למה הוא מבקש את זה? כשנלמד את הסוגיה הזאת, נעסוק בזה. בסדר? טוב, איפה היינו? מה? כל הרעיונות היפים והטובים. אז היותר טובים ויפים. המעודדים ומחזקים מוצאים אז את כל בסיסם הנהדר
במזון המעשי הטבעי הזה, הנותן כוח וחיים בנשמת האומה ולכל בשרה מרפא. ומתוך כך, זרם החמדה להתקשרות במקום החומרי המעשה, שכוח החיים גנוז שמה לאומה, לדורות עולמים בארץ ישראל, הולך ועולה ומתגבר ויוצא אל הפועל ברוב הדרת קודש. כן, הרב כאן מבשר על הקמת תנועת גוש אמונים. כן? כלומר, תנועה ציונית מתוך הקודש. כל אותם שזנחו את אור השם ונזנחו ממנו, מפני שעזבו את המזון היסודי שאימו הוא חי ומתקיים, את השמירה המעשית של היהדות, את הכרת ערכה במובנה היותר נשגב, שהוא המובן האלוהי שמתגלה בנו דווקא על ידה של הפרנסה החומרית הזאת והכרה הפנימית בגודל אחריותה עלינו, כל אלה ישובו אלינו להשיב לישראל בגלל תחייתו את היהדות המעשית וכל מילואה והדרה על ידי ההזרחה האלוהית המלובשת בלבוש הלאומיות הישראלית המתעלה גם הוא למרומי האידאליות האלוהית וצביונה הרוחני של האומה המתעלה ומתפאר ומתקשר להרבות עוז ותפארת מדור דורים להיות תנועה מה שמעלינו והדרו על בנינו. כלומר, כאן הרב אומר דבר מאוד יפה, כל עם ישראל יחזור בתשובה. אבל מה זאת אומרת? לא יחזור אחורה, אלא יחזור בתשובה. כן, יש היום, למשל, השתוקקות... לחזור אחורה זה בדיוק ההפך, כן? זה מה שהיום קוראים לחזור בתשובה. זה הכוונה... אני יכול... לשורש נשמתו. אלא מה? היום כשמדברים על חזרה בתשובה, הכוונה לחזור להיות יהודי גלותי. כן? כלומר, אני רוצה להיות דומה לסבא רבא שלי מלפני 200 שנה, ובזה אני חוזר בתשובה. מצד האמת, אני חוזר אחורה. כן, מה שהרב כאן מדבר עליו, לחזור בתשובה, הכוונה תשובה שלמה, שבה יש התאחדות של הרעיון הפרטי עם הרעיון הכללי. כן? קודשה בריחו ושכינתה. אגב, כמה אנשים אפשר להחזיר בתשובה במובן העממי של זה? כמה אנשים אפשר להחזיר בתשובה? פרטית. 2-3 מיליון יהודים, נכון? וזה יגרום ששבעה מיליון, 10 מיליון לא יחזירו בתשובה. כי הם ירגישו שזה מנוגד לתנועת החיים שאליה הם שייכים. באוצר הרעיונות הגדולים הכמוסים שהיו גנוזים בכנסת ישראל פנימה בסתר חביון, במקום אשר לא הגיע יד הארץ והחורבן, שם מתאימים ומחוברים ילכו אלה הדודים, אלה האידאות של כנסת ישראל, והאידאה הלאומית והאידאה האלוהית. כמו שהייתה בתחילת הצילות נשמת נשמתה, כלומר בכוונה האלוהית המקורית. כל זמן שהחיים המעשיים לא היו מוכנים כלל לתכונת ההתאחדות הנהדרת הזאת, הנהדרה הזאת, היו נחשבים כל המושגים הנעלים האלה, ענפיהם ושורשיהם הרבים והעצומים וכל הדומה להם, בכלל סתרי תורה. במקום מה שהרב קוק אומר עד עכשיו, זה היה יחידי סגולה למדו את זה בסתרי תורה, שהיו יכולים להימסר רק בלחישה לראויים לכך. לאנשים שהיו יכולים בכל חושם להתרומם מעל לאופק החיים הרגילים. אבל עכשיו, שהעולם נתבשם וכנסת ישראל התחילה להרגיש בפנימיותה את צדקתה ותומת נפשה ולהביט על הגלות במבט של חרפה ובוז, נתגדלה התביעה הפנימית להתאחדות האידאות. עתה צריכות הן, כל אותן הדעות הגנוזות להיגלות ולהיראות, כדי להחיות את יסוד התחייה של האומה ממקורו, עד שילך האור הלוך ועלו, להיות לאורה של תחייה באמת על כל פיזורי ישראל. כלומר, הרעיונות האלה הופכים להיות רעיונות מעשיים שמוכרחים אנחנו לגלות אותם. כי אם הם לא יתגלו, אנחנו מעכבים את ההתפתחות הבריאה של הסינתזה בין האידאות ובין חלקי האומה. מה? לא קשור לקבלה לעם בכלל. קבלה לעם זה לקחת את הגרעינים בלי להצמיח אותם. קבלה לעם, אתה לוקח גרעיני חמניות, ואתה אומר, תאכל. אבל לא יהיו לי חמניות. כשאתה חוזר
אל השפה של הקבלה בצורתה התמציתית, זאת אומרת כמו נבגים, כן? במקום להוציא משם את היסוד המפרה שהרב מדבר עליו, הרעיונות האלה. כן? מה אדם לומד כשהוא עוסק בקבלה לעם? הוא לומד שיש ספירות, שיש ניצוצות, יש כל מיני דברים שהוא לומד, פרצופים. הוא לא יודע על מה זה מדבר בכלל. מה זה קשור למציאות שלנו? כן. אתה צריך... צריך גילויים של היסודות. כן? אתה צריך אותן כל אותן הדעות הגנוזות להיגלות ולהיראות, אבל זה נכון שיש צימאון. יש צימאון לתורת הקבלה, שהוא נובע מהצורך של התגלות הרעיונות האלה, רק שזה נעשה שם בצורה, הייתי אומר, ילדותית אפילו. כן? משתלמת מבחינה כלכלית, לא שום ספק. כן, אתה צריך אותן כל אותן הדעות הגנוזות, אתה היום הולך לחנות ספרים, אני רוצה קבלה, כמה קילו. כן. אתה צריך אותן כל אותן הדעות הגנוזות להיגלות ולהיראות, כדי להחיות את יסוד התחייה של האומה ממקורו, עד שאליך האור הלוך והלא, להיות לאורה של תחייה באמת על כל פיזורי ישראל. הרוח הלאומי הנמצא חודר ופזור פה ושם בליבות נדאבות, יקום ויחיה מריח הנשמה האלוהית, אשר תשפיע עליו. והנשמה הלאומית תעדך אליה למצוא מקום לאורה האלוהית, המבקשת תפקידה להעיר מחשה כארץ. מה? תעדך אליה, כמו תלבש את התכשיטים שלה. תלבש את תכשיטיה. כן, זה כתוב, כחתן יכהן פאר וככלה תעדך אליה. זה בהפטרת פרשת ניצבים. לאורה האלוהית המבקשת תפקידה להעיר מחשה כארץ על ידי כוחם של ישראל ורומות קרנם, ומכאן תוכל חוכמת ישראל וספרותה האמיתית להתחיל לצאת לישע עמנו ולהחיותו בתל תחייתו. מה זה חוכמת ישראל? הדברים של הרב קוק נכתבו נגד חוג שקראו לו חוכמת ישראל בגרמניה, שדיבר על כך שעם ישראל סיים את תפקידו ולכן צריך לסדר לו קבורה מכובדת. אז כנגד זה הרב כתב את המאמר הזה, תיכתב זאת לדור אחרון. ואחרון למה? אחרון לגלות, הכוונה. ועם נברא מחדש יהלל יה העולם האידיאלי, לעומת ווה, שזה העולם המציאותי. ועם נברא יהלל יה. זרעונים, צימאון לאל חי. טוב, לא כדאי להתחיל עכשיו. שלום.